ובכן, אחרי החפיפה זה השיער של גלילה. כמו שאתם רואים, שיער מטולטל ממש מהשורש. הסירוג גם קל ומאוד נעים. אנחנו נחלק את הראש. לא סוגרת בעיניים, אין ריח. ממש כיף, אפשר לישון עכשיו בכיף. גם להחזיק את המסכה הזאת על הפנים. מסריח בשלב מסוכן, כאילו, מסכות, נכנס לך ל... אתה לא מבין איזה ריח זה. החלקת קראטינית, צורבת בעיניים, יש לה ריח לא נעים. בהחלקה יפנית, הריח הוא קצת לא נעים לאף. אבל בהחלקה הזאת באמת הריח הוא... אין ריח. בושם ממש עדין. במיוחד אני עובדת מעל, אז אני מריחה יותר מהלקוחה. היא לא מריחה בכלל ריח. אני מריחה ריח של בושם עדין, ממש לא חונק אותי. אם אני משווה את זה להחלקות קראטין, אז זה עולם אחר לגמרי. מבחינת הריח, לא צורף בעיניים, אין ריח חזק, אנחנו פה בתוך חדר ואנחנו לא חנוקים. הלקוחה לא מריחה בכלל את הריח. אחרי שסיימנו את המריחה, אנחנו פשוט מתחילים לסרק את השיער. ככל שנסרק ונמתח אותו יותר, ככה נגיע לתוצאה יותר חלקה. ולצמיתות החומר, ההחלקה תישאר לה לצמיתות. אין בעיה של לבדוק מתיחת שיער או כאלה, החומר עובד ואין לנו בעיה של זמן. בעצם ככה אנחנו מותחים אותו ומחליקים אותו. ושתחזור, אחרי שהשורש יצמח לה, אחרי 9 חודשים, בערך גודל השורש 5 סנטים, אז חוזרים לעשות רק את השורש, שאר השיער נשאר חלק. עכשיו אנחנו, אחרי המריחה והסירוג שעשינו ומתחנו אותו למטה,